בוא נגיד שלום לצוריאל שרון, מנכ"ל ובעלים שותף של דיירקט פולס, חברת הסקרים שהיטיבה לקלוע בסקרים ערב הבחירות, וגם עכשיו קולט, אני מקווה, בסקרים. בוקר טוב, צוריאל, יקירי. בוקר טוב, שי, בוקר טוב לכל החברים בפאנל. בוקר טוב. תגיד, אנחנו אומרים את מה שידוע, ולכן זה לא מחמאה כי היא עובדה. אתם הייתם קרובים ביותר לחיזוי המציאות, גם במגמה לפני הבחירות, וגם בערב הבחירות עצמו. ואני שואל עכשיו על הפער בין הסקרים שאנחנו מציגים פה באמצעותכם בערוץ 14, לסקרים שאנחנו רואים בערוץ 13 וערוץ 12, שהם שונים לחלוטין. כי בערוץ 12 ו-13 יש למעשה מהפך פוליטי בישראל, ואילו אצלנו למעשה התמונה כמעט זהה לתמונה הקיימת. איך אתה מסביר את ההפרש הזה, את ההבדלים האלה? כן, פונים אליי כל הזמן עם השאלה הזאת. אני חושב שאת השאלה הזאת, אגב, צריך להפנות לאלו שנותנים מספרים אחרים. אני רק אציף כמה שאלות. מתי אתה זוכר לאחרונה ששמונה מנדטים, שזה משהו כמו קרוב לרבע מיליון איש, עברו בתוך חודש, אפילו פחות, בעצם, אולי נקרא לזה ככה, בעקבות קריאה ראשונה אחת של אחד מיני רבים של סעיפים ברפורמה, עברו מצד לצד. השאלה השנייה שאני אשאל, איפה אותם רבע מיליון איש בהפגנות, אם אנחנו באמת, אתם מרגישים שמישהו בא ורואה אותם. והנקודה, ואם עכשיו נלך קצת למקום קצת יותר רציני, וניקח את הדברים קצת יותר ככה, פחות בצורה צינית, יש פה אירוע גם שצריך להתייחס אליו כטעות נגררת. זאת אומרת, אני אומר, אני מציע לכולם להתייחס לסקרים האלה, בהתייחס לתוצאות שהם נתנו או שהם חזו לפני הבחירות האחרונות. ראינו בעצם סטייה של קרוב ל-4-5 מנדטים בחלק מהסקרים. רובם חזו 59-60 מנדטים לגוש הימין, מה שבסוף הסתיים ב-64. אז אנחנו מבינים, אחד, שיש סטייה, זו פחות או יותר הסטייה, ולכן אני מציע לקחת גם את שמונת המנדטים האלה עם סטייה, מה שנקרא, שמאלה של 4-5 מנדטים. אז זה כבר מוריד אותנו בלג אחד למטה. והדבר השני, אני חושב שיש פה אירוע ששותפים לו גם ערוצי המיינסטרים, פעם היה נהוג לקרוא לזה שלושת הערוצים הגדולים, עכשיו המפה משתנה, אנחנו גם את זה רואים, שזה גם בבואה. הם כבר לא הגדולים. נכון, אני אומר, יש פה תגובת נגד, גם האירוע הזה של סיפור הרייטינג, הוא סיפור שמבטא את מה שאנחנו רואים בסקרים, בסקרי המנדטים, אפשר גם להשליך על מה שאנחנו רואים בנתוני הרייטינג, הדברים האלה מתממשקים ומתחברים אחד לשני. אבל אם אני אגע איתך מעבר לעניין, מעבר לעניין של... לא, אני מוכרח להבין. אז זה יותר מה שנקרא wishful thinking, או שזה ממש יד מכוונת שמנסה לייצר מציאות כוזבת כדי להשפיע על התודעה? יש פה אירוע, אתה יודע, ששותפים לו שלושה ערוצים. אני, לצערי, כן, אני חושב ששותפים לזה גם, לצערי, מה שנקרא, אלה שנותנים תחזיות כאלה ואחרות. אני אגיד לך איפה כן אני פוגש, אנחנו פוגשים את זה בצורה מאוד מאוד מובהקת. לא ראיתם אף סקר שפורסם, ככל שידוע לי, של אותם מכונים, אפרופו הרפורמה, ברמת שאלות על סעיפי הרפורמה. אנחנו היחידים שפרסמו בעצם סקרים שנותנים תוצאות ושואלים את הציבור מה הציבור חושב על פסקת ההתגברות, מה הציבור חושב על הרכב השינוי לוועדה למינוי שופטים, מה הציבור חושב על כמה וכמה, מה שנקרא, יסודות ברפורמה. אתה לא רואה שאלות כאלה בסקרים. כן. אתה רואה סקרים שמדברים על אווירה ואיך הציבור רואה את הדברים בצורה מאוד מאוד כוללת. יש פה איזה ניסיון לייצר איזה סוג של מסך עשן, גם אגב לציבור בעיקר, זה עובד על הציבור, לצערי, אני חושב, זה גם עובד על חלק מכולי ההחלטות, כי כשאתה שואל את האנשים, הציבור הישראלים הרבה יותר חכמים ממה שנדמה, הישראלים כבר מבינים את צירי יפי הרפורמה, הם יודעים במה הם תומכים יותר, הם גם יודעים במה הם תומכים פחות, גם את זה אנחנו רואים. יפה. צוריאל שרון, דיירקט פולס, מנכ"ל ובעלים שותף, תודה, תודה לך על זמנך הבוקר, תודה יקירי.